עכשיו, שלום, שלום. שלום. תראי, את הגעת לחוג ליוגה צחוק. מה זה? מה זה? אז אני אגיד לך מה זה. תראי, בחוג הזה אנחנו צוחקים. אוקיי, אז יוגה צחוק, אז אנחנו צריכים כן, לצחוק. אנחנו נצחק, אבל תשמעי. זה אני הבנתי. שנייה, תראי. אני רוצה להסביר לך שמתי צוחקים המוח יוצא אנדרופינים. ואז האנדרופינים עושה שאנחנו, לא זה נכון, מה את עושה שם? יותר שמחים אחר כך. עכשיו גם אנדרופינים עושה שאנחנו למשל יש בחורה, ואחר כך אנחנו אהבה. זה אנדרופינים. לא באמת, זה נכון. מה באמת? אז בוא נבדוק. בואי נבדוק, יאללה, נעשה יוגה צחוק. ביוגה צחוק. טוב, אנחנו צריכים לעשות. אוקיי, אני המדריך שלך, אז תעשי אחריי ככה. ככה. עכשיו תצחקי אחריי. ביחד. עוד פעם. ועכשיו את, איזה צחוק את רוצה? תעשי. אוקיי, ביחד זה. עוד פעם. אוקיי, עכשיו תורי. עכשיו. עכשיו אני? כן. טוב, יש לנו עוד כמה, 3 פעמים. עכשיו את איזה צחוק את עושה? או יופי, אז כל. כן, עכשיו אני. עכשיו אני. לא. גם את ביחד. לא. וואו. טוב, עוד 2, בסדר? כן? 2? אני חשבתי כל 3. אוקיי, מי עכשיו תור שלי או תור שלי? צריך לחשוב קצת. או, יש. שמיאק. האוויר יוצא. שמיאק. שמיאק. מה זה? עכשיו את? לא. אני. כן. מיאו.
וואו, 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 וואו. וואו. טוב, אני אחרון. אני עושה. לה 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 ביחד. לה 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 בראבו, בראבו, כל הכבוד. בראבו, יופי, בראבו.